מאחורי הגבעה שם יש את הכפר שיורה עלינו. זה כפר של צד"ל, שצד"ל הם עוזרים לנו. זה הגבול הישן. שם זה הגבול החדש. מפה זה כפר, אני חושבת, שיעי או נוצרי, ומפה זה הכפר של החיזבאללה שיורים עלינו. כבר 55 שנים עומד הקיבוץ שלי משגב עם בראש הר, בקצה הכביש, בצמוד לגבול הצפון. כשהגעתי לכאן בשנת 1986, סיכמו הוותיקים את הקיבוץ בשלוש מילים: הר, קר וספר. אגב, הוסיפו, גם המצב הכלכלי לא משהו, אבל הנוף מדהים. על הפיגוע שאירע כאן בשנת 1980 לא רצו להרחיב את הדיבור, ואני לא התעקשתי. במשך השנים למדתי לחיות עם הטוב ועם הרע, והבנתי, כמו מרבית מחברי משגב עם, שהרעיון הקיבוצי אומנם היה יפה לזמנו, אך לא ממש עובד היום. וכדי להמשיך, לשרוד, צריך לשנות את השיטה. במילים אחרות, הפרטה. נכון, זה אומנם לא הקיבוץ המסורתי שעליו חלמתי, אבל מסתבר שאחרי ההפרטה המצב הכלכלי השתפר. הרחבנו את הבית, קנינו מכונית ישנה, הפכנו בורגנים, ורק הנוף ממשיך להדהים אותי כל פעם מחדש. התרגלתי לחיות גם עם הקטיושות ועם קולות הקרב שמעבר לגבול. הילדים שלי למדו לזהות את הבומים, זה שלנו, זה שלהם. הייתה מין שגרה שכזאת בנוף שמאחורי הגדר. ואז, 9 חודשים אחרי שבחרנו פה אחד אהוד ברק, בתקווה שיביא לנו את השלום, גילינו שהוא אכן מוציא את צה"ל מלבנון. הנוף מאחורי הגדר שלנו, ובתוכה, עומד להשתנות. פה, הוא היה... הגבול היה למטה כזה. שם, אחרי הגבעה הזאת. זה הגבול הישן. מפקירים אותם. אתה מרגיש שמפקירים אותך? די, כי מורידים את המוצב ששומר עלינו. הבסיסים הצבאיים יהיו מאחורינו, ככה שקודם תהיה פגיעה ואחר כך הם יגיבו, כאילו. גם אמרו שמתי שיסגרו, אז הם יבנו אוטובוסים עם חלונות כאילו נגד כדורים, ואולי ישימו רשתות כאלה על האוטובוסים, וזה נראה לי כאילו יחשבו שאנחנו נורא מסכנים, ולא נראה לי שאני רוצה שיחשבו שאני ילדה מסכנה. למה אתם לא מצליחים לחשוב על הצד האחר של המטבע? יכול להיות שיהיה פה נורא טוב, ויכול להיות שאם יהיה פה שלום, גם כל המקום פה יתפתח. יכול להיות שיש שלום ונחיה ונהיה חברים ותצאי לחתן לבנוני, אני לא אכפת לי. אבל יכול להיות שתוך חצי שנה עוד פעם נהיה בלבנון. למה? בגלל כל התקריות שכן יהיו. וזה מפחיד, כאילו, מה אני אעשה אם תהיה חדירה, אם אני אציל את עצמי, אם אני אנסה לעזור לאחותי או משהו כזה? ואתה לא יודע מה לעשות, אתה בעצם חסר אונים כי אין לך מה לעשות. ובכל זאת זה מפחיד שהגבול לא כל כך קרוב לאויבים שלנו בינתיים. עד שיהיה שלום ויכולים לחדור מחבלים. מפה חדרו, נכון? מפה, באזור. בבת אחת צפו ועלו כל הזיכרונות והפחדים שהודחקו במשך השנים לאחר הפיגוע. אתה רואה? אלה שני הבתים שהם נכנסו אליהם ראשונים. ככל שהתקרב מועד הנסיגה המיועד, גדלה חוסר הוודאות ותחושת התסכול במשגב עם. התקשורת הציגה אלטרנטיבות מסמרות שיער, ואנחנו כבר ראינו את הנורא מכל עומד להתרחש. מה זה השלט הזה? ועד נסיגה נגד הפקרת הביטחון משגב. ומה זה אומר? אתה יודע שיש מצב ביטחוני קשה. שנדע לפחות שעשינו את מה שאפשר. אני צריכה להגיד את מה שאני חושבת, שהגדר זה יהיה הגבול. בעצם הגדר זה מה, כאילו, זה הסוף של משגב, הבית שלי. לא נסכים להפקיר את ילדינו, לא נסכים להפקיר את משגב עם. חבר'ה, נגד הפקרה! נגד הפקרה! לא נפקיר את ילדינו ולא נפקיר את חיילינו. ביטחון משגב עם חשוב לכל מדינת ישראל.
יאללה, תתחילו לצעוק, תתחילו! אין לי כבר אמונה בממשלה הזאת. בעוד חודשיים החיילים עומדים לברוח. מי ישמור על הביטחון? הילדים שלנו? הילדים של הקיבוץ ישמרו? מי ישמור? אהלן. מה קורה? חיים קשים. כלומר? חיים קשים. בוא נאמר שאם היו הרבה יותר חברים הייתי הרבה יותר שמח. אבל תשמע, יש אנשים שהם אופטימיים מטבעם. יש אנשים שהם פסימיים מטבעם. כלומר, אתה מאלה שמאמינים? הפסימיים הם פה. האופטימיים אומרים, חבר'ה, אם הם אמרו שהם ידאגו לנו, הם ידאגו לנו. אנחנו רוצים שמישהו מהמשרד הממשלה או ברק בעצמו יבוא למשגב עם. אף אחד לא בא לדבר איתנו, אף אחד מזלזלים בנו. אז הנה התוצאה, שקיבוץ מפגין נגד הממשלה של עצמו. נראה לך הגיוני? נראה לך הגיוני שאני בחרתי בברק ועומד מפגין מולו? איפה נשמע דבר כזה? חבר'ה, זה עוד חודשיים, שלושה, בנפשנו הדבר. סבלנו מספיק, היה לנו די, לא להפקיר את משגב עם. אני רוצה שהוא יגיד לנו פנים מול פנים מה הוא מתכוון לעשות, איך הוא חושב שאנחנו נמשיך לחיות, איך נשלח את הילדים שלנו לבית ספר. אני רוצה עוד כמה דברים שאני מוכנה לדון עם אהוד. אבל אהוד לא בא לדבר איתנו. במקומו הגיעו כל מיני שליחים שסיפרו לנו בכל פעם תוכניות אחרות. ניסו להרגיע, אך בעצם הצליחו רק להלחיץ ולהפחיד אותנו עוד יותר. אנחנו לא יודעים לתת מענים בכל מה שקשור בביטחון ב-100% הצלחה. לצערי לא. אין מצב שאני מכיר. שאנחנו יודעים להגיד בוודאות שלא ניתן יהיה לעשות פיגוע מרמה כזאת או מרמה אחרת לאורך יישובי הצלחה. אין מצב. אני לא שכחתי את ההיסטוריה. אני הייתי מ"פ בהר דב, שפה בשנת 80 היום מחבלים. הנה, אתה רואה? זה הדבר היחידי שנשאר בעצם מכל הזכורים של אבי גידו. ב-1:30 בערך נשמעו יריות במשק. אנחנו היינו איזושהי קבוצה של חבר'ה שתמיד הסתובבו עם נשק על הכתף, והייתה לנו נקודת ריכוז. שומעים משהו, ישר מתרכזים בחדר אוכל. ברור שיש מחבלים, כי ברגע שניסו לדבר איתם, אז הם ירו, והבנו שאסתי ויהודית נמצאות בתוך השירותים. ואז נכנסנו בעצם מהצד התחתון. רוצה סיגריה? יש לך? אבל נכנסנו בעצם במצב של חיילים, מצב של... בתוך בית. כן. ובשלב ראשון ראינו שבעצם יש 3 ילדים. דוד רץ לאסתי ויהודית לשירותים. אז אני, איך שאתה רואה אותי ככה, אמנם היום עם קרס ובלי שערות, נכנס כמו שצריך, כמו חייל הזה, ואני יודע שיש בשירותים, יושבות אסתי ויהודית בשירותים, ואני הולך ככה בשקט, צמוד לארונות האלה וזה, ובא לפתוח את הדלת הזאת, אתה רואה, נפתחת. תראה, נפתחת ככה. אז אני יודע שאני אמור לפתוח את הדלת, איך שאני בא לשם פתאום, אסתי פותחת לי את הדלת ויוצאת לי כאן, ואני כזה, אתה יודע, ככה איזה פעימה בלב פתאום חסרה לי. ואני צריך להרגיע אותם. כמה זמן הם היו בתוך השירותים? הם היו שעה וחצי. רואה את החור שם למעלה, זאת הנדה המקורית שהייתה אפילו כשהפיגוע היה. אפשר לראות אפילו את החורים של הכדורים שם. רק אחרי שלקחנו את הילדים הסתבר לנו שחסרים לנו ילדים. זאת אומרת שכנראה שהיו פה יותר ילדים. הדבר הראשון שעשיתי בעצם הלכתי לבדוק את סמי ששכב ליד הדלת, והוא ניסה לעצור את המחבלים שבעצם נכנסו הנה, הם ירו בו, נכנסו פנימה, לקחו 2 תינוקות ועלו איתם למעלה. זה היה החדר, הייתה מיטה אחת פה, אותי ואת עדי העבירו למיטה שם, הייתה שמה, ומחבל ישב פה ליד החלון הזה. ככה ישבנו עד הבוקר, עד שפרצו. בכית? לא. אני חושבת שמי שעובר חוויות כאלה לא רוצה לחזור עליהם פעם נוספת, ויכול להיות שאני אעזוב את המקום. אני לא רוצה להמשיך ולחיות
בצורה כזאת שכל הזמן חרדים ולא ישנים טוב בלילות ופוחדים שמא המחבלים שוב יצליחו לחדור לתוך המשק. זה מה שהכי מפחיד. סמי היה במצב של פה על הרצפה, מנוקב בכדורים. הייתי עוד אומר שסמי צעק להם תברחו, יש מחבלים. כן. לפני שהוא נהרג. הוא ראה אותם, צעק מחבלים, תברחו מחבלים או משהו כזה, וניסה לחסום את הדלת בגופו, הם ירו דרך הדלת והרגו אותו. אני לא אומרת שאין לי תסריטים, מה אני עושה, איפה אני, איך אני... למקלט אני הרי לא אגיע ברגע שהם יהיו בדלת שלי. תכלס, המחבלים אצלך בדלת, בחלון, ועוד אני אומרת, יש לי חלון גדול, הם יכולים לראות אותי מכל זווית. איפה אני מתחבא? כאילו, מה אני עושה? יש לי תסריטים מה קורה, אם אומרים שיש חדירה. את מי אני זורקת למכונת כביסה? יש לי רק אחת. עכשיו אני מצטערת שלא קניתי בסקל במבצעים של פסח, עוד אחת. כי, אתה יודע, הסיפור הזה שילד ניצל בכפר יובל, הוא ניצל בזכות מכונת כביסה, זה לא מצחיק. קשה להאמין שיכנסו מחבלים היום לקיבוץ משגב עם בשביל לעשות איזשהו פיגוע מיקוח או משהו כזה. אבל מה שמפחיד אותי יותר זה המטורפים. שיכול לבוא איזה מטורף אחד שאשתו לא נתנה לו בלילה, או אני לא יודע מה קרה לו שמה. בקבוצה של ילדים שתלך לקטוף פטריות, פתאום הוא יחליט שמוריד להם איזה כמה צורות כאלה, וזה מפחיד אותי יותר. עובדות, תשמע, אביבים דפקו אוטובוס, לא היה צריך להיכנס מחבלים בשביל לדפוק את האוטובוס. אבל עובדות, גם אם אתה יושב בתל אביב, אז אתה חשוף לאותה סכנה, וגם... אני לא יושב בתל אביב, אני גם לא יושב בניו זילנד. אני יושב בירושלים, וגם פה החששות קיימים, המציאות הרי אחרת. נדבר בעוד 20 שנה, ויהיה בסדר. אם אני אהיה פה? ודאי שאני אהיה. ודאי. אני הבטחתי שאני סוגר את השער, לא? כשנגמר טקס הזיכרון לפיגוע, הלך יואב להניח אבן על הקבר של חברו אלה הופמן, בן קיבוץ משגב עם, שנהרג באסון המסוקים בדרכו ללבנון. ניצב אולש עומד 500 מטרים מהבית שלי והולכים להחזיר אותו ללבנונים. האמת, המצב מפחיד. באו להגיד לך תודה על זה שאתה שומר עליהם. כי אם אתה תזוז מפה, אז בעצם הם נשארים די לבד על הגבעה ההיא. עם הגבעה ההיא קשה מאוד לשמור עליה בלי החייל שיושב פה ושומר. נכון ילדים? לא סתם בחרנו את הנקודה הזאת כנקודה קו אדום. המבוגרים זוכרים, אתמול היה 20 שנה לפיגוע שהיה במשגב. במקום הזה נלקח על ידי צה"ל אחרי הפיגוע כנקודה אסטרטגית, בגלל שמהמקום הזה עצרו תצפיות על משגב לפני הפיגוע. כפי שאתם רואים, מפה אפשר לראות את כל התנועות בתוך משגב. בשביל זה אנחנו עומדים פה היום ובשביל זה אנחנו מפגינים. אנחנו לא באנו לחסום את הכניסה למוצב, אנחנו באנו לחסום את היציאה מהמוצב. אנחנו רוצים למנוע את היציאה מפה. לא הלכתי להפגנות, לא השתתפתי באף אחת מהן. זה לא מצב שאתה יכול לבוא ולהגיד היינו צריכים להישאר שם, כי במצב הזה אי אפשר לחיות. הבנים שלנו נהרגים שם, וגם אם הם לא שלי ישירות, הם נהרגים שם, ולא הייתי רוצה לראות גם את הבן שלי שם. אני הייתי רוצה לראות את הבן שלי שומר עליי מהגבול הבינלאומי. וזאת הסיבה שלא הלכתי לשום הפגנה, ואני גם לא אלך לשום הפגנה אם יהיו בעתיד. ואני בעד נסיגה. בוקר אחד, ללא התראה מוקדמת,
הופיעו 2 טרקטורים ומחלקת חיילי הנדסה ליד השער שלנו. עומדים להתחיל בעבודות סלילת תוואי הגדר החדשה בצמוד לגדר הקיבוץ, בניגוד להבטחות שניתנו. תקשיבו, אני לא מוכן שיעמדו פה עכשיו אזרחים צמוד לפעולה הזאת, בטח לא ילדים, אז אני מבקש שתזוזו הצידה, תזיזו גם את האוטו, זה הכל. חבר'ה, בואו נלך. ברגל? אמא, לאן הולכים? אני פה חי בסיפור שלפני שבוע היה לנו הבטחה מהדרג המדיני שהגבול יעבור במקום אחר, והיום ההבטחה הזאת השתנתה. שמי אמיר. מי שבסוף נותן את האישור פה לפוצץ, זה אני. אני מבחינתי רוצה למנוע ממך את הקטע שיפוצצו את הסד"ם הזה לפני שאני מקבל את הביטחונות האמיתיים לי ולילדיי. ביטחונות האמיתיים זה אצל ההנהלה, לא אצלי. אני לא בהנהלה. היא צריכה לספק לי את הביטחונות. מה קורה, רוני? מה קורה? אם הייתי יודע מה קורה זה היה טוב. זורקים אותנו לכלבים עוד פעם. כל פעם יותר גרוע. זה צמוד לגדר שלנו. אמרו לך כל הזמן שזה צמוד לגדר. לא, אני הבנתי שזה יותר למטה שם. לא יאמן עליו. צמוד לגדר, יא חביבי. ממש גטו, תדע לך, יותר קרוב ממה שחשבת. לא מאמין. לא מאמין שראש ממשלה בישראל עושה דבר כזה. מה עושים? תגיד לי, רוני, מה עושים? אין פתרון, אה? אין כלום. אנחנו צריכים להירגע, רק להרגיע. מה זה להרגיע? למות ברוגע? תספר לנכדים שלך שאתה היית שם על הגבעה הזאת שיורים עלינו כל הזמן. אני הסתובבתי שעשינו שם הפגנה. וואלה, אולי זה ההתחלה של מלחמת גוג ומגוג, שמעת? נראה לי זה ההתחלה. על כל קטיושה דגל. כמספר הקטיושות מספר הדגלים. על כל קטיושה שתיפול נשים עוד דגל. סע. כי הג'יפ הזה שנסע אתמול, נפלה עליו קטיושה, הוא ידע שיפול על הג'יפ שלו קטיושה. ואל תשכחו שעכשיו אנחנו במצב שהילדים בלחץ מכופל. וגם ההורים בלחץ. וגם ההורים בלחץ מכופל. כן, כבר נמצאים בלחץ על הנסיגה, הבן שלי כבר ישן עם אחותו במיטה. זה לא כולם כמובן. ועם הקטיושות של אתמול היה בכי בבית הזה. לא, אני אומרת שהשאלה אם אתה לא רוצה להרגיע לפני הנסיעה. אני לא רוצה להרגיע אנשים שנמצאים פה, זה יכול להיות סיטואציה. יאללה ביי. לא להתרחק מהבית, תישארו פה באזור. מה? ותוריד את האור. כל מה שנשאר זה פשוט לחזור לגבולות שלנו ולצפות לטוב. ויהיה טוב. פשוט יהיה טוב. ועכשיו אם תרשה לי, אני מת ללכת להתקלח. תראה, יש לי בעל אופטימי בבית. ואני כנראה כחלק ממנגנון ההגנה, אני נאחזת באמירות של אריה, שהכל יהיה טוב. אבל אני לא שקטה עם זה. אני ממש לא שקטה, זה מפחיד. תשמע, יש לי 3 ילדים, זה לא... פה טל ישנה, וזה ממש לרוץ אליה, לחטוף אותה, ואני יודעת מה אני עושה. אמרתי לך, סיפרתי לך בנושא התסריטים, אל תשים לב לבלגן. לא שם לב לבלגן? זה החדר שינה שלי. כן. אני לא הולכת, רצה, כן. תופסת את טל, כן. צועקת, מחבלים! טסה לפה, לחדר הארונות שלי. את אור אני מחביאה פה, איפה שהסל כניסה. זה יום של גיוץ, אז אתה יודע, זה נראה ככה. אז את טל, אני אמרתי, כי הרי לא תיכנס לדבר כזה, נכון? נכון. את טל, בוא תראה, מורידים מפה את המזרון, יש פה מין חריץ כזה, בין הקיר הזה לבין הצינורות, פשוט מטפסים ונכנסים פנימה. זהו, פה אני מחביאה את טל. זה פשוט, עכשיו שאני מדברת איתך ואני חושבת על זה,
זה עושה לי זה ממריץ לי את הדם. זה מכניס לי את האנרגיה של הפחד. ואני יודעת שבמצבים מסוימים הפחד לא ישתק אותי. זה יהיה המצב שהפחד לא ישתק אותי. אסור. ואני עובדת על זה. אני משותקת בפחד, בדרך כלל כבן אדם. זה מצב שאסור לי להיות משותקת מפחד, כי זהו, הילדים שלי תלויים בי. אבל יש לך גיבור בבית. נכון. אז אריה ירוץ אליהם בטח מפה, עם האקדחים וכל הרובים שלו. יש לנו פה מתחת למיטה, ואפילו סיפרתי לאחד הפסיכולוגים שעבד איתנו בבית ספר, זה שהיה לי חלום. שאחרי שאני עושה את כל התסריט הזה, אז אני במקרה פותחת את הדלת בבת אחת, פה בדלת ההיא זה גם הכניסה. עומד מחבל, אבל בגלל שאני פותח בבת אחת, הוא חוטף אותה בפרצוף, והוא נופל, כן? ככה אני רוצה לראות את זה, זה החלום. הוא נופל, אבל אני תופסת שבעצם מחבל עומד לידי. יש לאריה, כל הזמן הוא עושה לי בלגן בחדר הארונות, מין הזיכונים כאלה, שאתה סוגר אותם ואי אפשר לזוז. ובאותו רגע אני אומרת בחלום, אוי תודה אריה, אני לוקחת את הזיכרון, אני קושרת לו את שתי ידיים, אני נועלת לו את הפה שלא יקרא לחברים שלו, כי החברים שלו מסתובבים פה, ואני גוררת אותו איכשהו וקושרת אותו בחוץ, מחוץ לדלת יש ברז. שם אני קושרת אותו עם עוד הזיכרון נוסף לברז, וקוראת למייק, שיבוא, יש פה מחבל. כשסיפרתי את זה ליורם, הפסיכולוג שלנו, שמטפל עכשיו בכל להחצין את הרגשות ולדבר ולשקף ולעשות רפלקציה, אז הוא אמר שזה, כאילו, אם מנתחים את זה, אז זה מין כזה, אתה יודע, להרגיע ולהשקיט את הפחדים. אבל תהיה לי שליטה. ברגע שזה יקרה, אני אשלוט במצב. העובדה שאנחנו רוצים לצאת והם עדיין יורים עלינו, אז מה יהיה שנצא? אז בכלל, הם יתקרבו יותר קרוב. סוף סוף יש לך הזדמנות להפסיק עם הדבר הזה שקורה בלבנון. סוף סוף יש ראש ממשלה שאולי יש לו את האומץ כן לקחת על עצמו את האחריות ולהגיד אני אצא מלבנון, אני לוקח את הסיכון הזה. יכול להיות שזה לא סיכון מוצדק. יכול להיות, אבל אנחנו לא נדע לעולם עד שננסה. אני חושב שאם יוצאים צריך לצאת בהסכם. אני לא חושב שהיציאה מלבנון תפר לי את העצמאות במשגב. כאילו, אני אומנם פעוט וצעיר כזה, אבל אם זה אומר להיכנס למקלטים כל כמה זמן, אז זה לא משנה כלום, כי גם עכשיו אנחנו נכנסים כביכול למקלטים כל כמה זמן. ובעיקרון אני חושב שזה ימשיך כמו עכשיו. כמו עכשיו, אבל עם סיכוי לשלום. אנחנו עוד נשב ונעשן נרגילה עם החבר'ה מאודייסה, על מה אתה מדבר? יותר מדאיג אותי מהמצב הביטחוני ומהשינויים הביטחוניים זה המצב החברתי שיש פה עכשיו בקיבוץ. שהמפגשים החברתיים האחרונים והיחידים שאני ראיתי זה היה של אנשי הקיבוץ בהפגנה או ליד הטרקטורים ובאים ומתאחדים רק מול האיום הזה. כאילו, אם אחרי היציאה מלבנון רחובות משגב עם יהיו ריקים, לא תתהלך נפש חיה בחוץ וזה בגלל האיום הביטחוני, זה יהיה כאילו, טוב, זה לא חדש בגרוש, כאילו, זה כבר ככה מאז ההפרטה בערך. לא חושב שההפרטה עשה את המצב החברתי, אני חושב שאם היה כאן לאנשים אכפת מהמקום, אז בכלל לא היינו מגיעים למצב כזה של הפרטה. לאנשים היה אכפת והיו קמים בבוקר לעבודה והיו חושבים על קצת מעבר לתחת שלהם. מה אני אגיד לך, זה כואב לי, זה לא המקום שאני ראיתי את עצמי חי בו ולא הצורת חיים שאני לא חונכתי עליה ולא רוצה לחיות בה. את יום העצמאות חגגנו על פי מיטב המסורת של מדינת ישראל. לרגע היה נדמה שריח המנגל ומזג האוויר האביבי הצליחו להשכיח את האירועים הקרבים במהירות. ורק מייק, הביטחוניסט של משגב עם, המשיך לצפות בדאגה על הגדר המתקרבת. הרבה הבטחות היו בהתחלה, הרבה הבטחות. נכון לרגע זה עוד לא יישמו אותם.
אנחנו עכשיו על מה שיהיה התוואי של הגבול החדש. מפה הוא מתחיל לרדת למטה, מימין הבית קברות שלנו. פה ייבנה קיר. יכול להיות שאנחנו דווקא קצת מעבר לגדר. הגדר אמור לעבור מימיננו. לא עובדים פה עם תוכנית ברורה. אני כבר לא מדבר על הכסף מיליונים. ושאתה בא ופתאום הוא מתחיל להריב איתך על כמה עשרות אלפי שקלים של הכביש העוקף שלנו, זה מרגיז. כי אתה רואה אותם שופים מיליונים והוא בא להריב איתך על גרושים מצד שני. ואין הצדקה לזה. אין הצדקה. כל יום שעובר מביא איתו עוד הבטחה שלא תתקיים, ואיתה גם אכזבה ואי ודאות בחצר הקיבוץ. אומרים שלא יספיקו לגמור את גדר הגבול בזמן. גם אמצעי ההגנה המתוחכמים שהובטחו לא יגיעו. עוד לא יבשה הדיו על תוכנית ההיערכות שהכנו בקיבוץ, ואפשר היה לזרוק אותה לפח. חרושת השמועות מעיקה וכמעט הופכת לפאניקה. הנהלת משגב עם מחליטה לכנס אספת חברים. טוב חברים, אנחנו בעצם ברגע האמת עכשיו. הצבא מקצה להגנת היישובים בתקופת הביניים היקפי כוחות לא נורמליים כמעט. לגבי משגב מדובר בפלוגת חי"ר שאמורה להגן על היישוב. הוא מציע שמחלקה אחת, סדר גודל של 25 חייל, ישבו בתוך היישוב עצמו, במטרה להבטח את גדר המערכת של היישוב. חזרנו ל-70 בגדול, ב-1970. הצבת מחלקת חי"ר בתוך היישוב, מצד אחד אולי באיזשהו מקום תיתן להרגשת ביטחון לחברים, ואני מבין את החששות והאי ודאות פה היא די גדולה ואף אחד לא יכול להגיד מה יקרה מחר. מצד שני אני חושב שזה מצב שיחנוק אותנו. אז אני אומרת לכם בגלוי, אני לא מתכוונת להישאר פה. לא רוצה להישאר כשיש לי מחנה צבאי פה בתוך הקיבוץ. אנחנו יישוב אזרחי, והצבא אמור להגן לא עלינו, הוא אמור להגן על מדינת ישראל. אני חושב שצריך לדרוש מצה"ל שיציג אלטרנטיבה אחרת, חוץ מלהעמיד פה מחלקת חי"ר בתוך היישוב, שהולך פשוט לסגור את כל הצד המערבי של היישוב. אני לא חושב שזה נורא כל כך עם פלוגה של חיילים, שהמגרש הזה במילא נטוש כמו לא יודע מה, ישחקו קצת כדורגל. אפשר לחשוב. אתה לא מבין את זה? זה לא בסיס צבאי פה, אבל זה יהיה יותר גרוע. אם החיילים יהיה פה מרגמות, זה יהיה בסיס צבאי עם מרגמות. ואם יהיו פה קטנושות, לדעתי לא תהיה בעיה עם הצבא, מפני שהיישוב הזה לא יתקיים. אני לא מכירה אף משפחה אחת, אין לי כבר ילדים קטנים, יש לי רק נכדים בינתיים פה. אני לא מאמינה שאף אחד מהם ימשיך לרדת למקלטים או ייסע בשריוניות עם ליווי לבית ספר ויחיה כל הזמן בפחד. אז לא תהיה בעיה עם הצבא, אנחנו נפנה את הבתים, נלך למקום אחר. בסדר, אתה אל תזוז, אז תחיה במחנה. זה הכל, זה הכל, אני לא זז מפה. זה הבית שלי, זה הבית שלי. לא יכול לשמוע בחורה כזאת שמדברת על הבית שלה ככה. זה הכל. זה נגמר העניין הזה. זה הכל, זה לא נגמר. בשבילי זה נגמר. זה בית שלה. בסדר. היום אנחנו בעידן ההפרטה, כל אחד עושה מה שהוא רוצה. אין התארגנות פנימית גם בעידן ההפרטה. אני חושב שאחד הדברים שאנחנו צריכים לדבר עליהם היום זה איך אנחנו מתארגנים פנימית. מה אנחנו עושים פה בפנים? איך אנחנו, עם חברים, איך בורחים מפה או לא בורחים מפה בזמן שקורה משהו. לקרוא לאנשים שמפחדים על החיים שלהם בריחה, זה כבר לא, זה מושגים ארכאיים שכבר לא משתמשים בהם במדינה הזאת. ממשלת ישראל כפתה על הצבא לפנות את הקו בניגוד לדעתו. בא הרמטכ"ל לראש הממשלה ואמר לו, אנחנו בקטעים מסוימים לא יכולים להגן על קו הגבול. הממשלה לא קיבלה את זה, אהוד ברק כופף את הצבא, עכשיו הצבא מנסה לכופף אותנו. זה בעצם מה שקרה בפועל, ואני מצטרף לקריאה של שמיל, לא מוחלט לצבא ולא מוחלט לממשלת ישראל על כל פתרון. אני מציע לכל המבינים הגדולים של הצבא, האלופי משנה והתתי אלופים והגנרלים, אולי לשתוק. הכי כדאית כלכלית. אולי לשתוק, אני יודע. אנחנו ניתן להם כל מה שהוא רוצה, יוכל לקבל כל שיקוני הבטחון. זה לא יעזור, הצבא זה חלק מהחיים שלנו. אנחנו לא יושבים ברמת אביב ג', אנחנו יושבים בגבול הצפוני של מדינת ישראל, ומהצד השני יש אויבים.
לא חברים שלנו. בוא נחתם קבע וזהו. חברים, אני תומך בהצהרת ההנהלה שמחלקת החיילים, בסדר גודל של 25 חיילים, ישבו בתוך המשק, ירים את ידו. ההחלטת הנהלה? כן. ברוב של כל אחד קיבלה אספת הקיבוץ החלטה לדחות את בקשת הצבא להציב פלוגה בתוך היישוב ודרשה למצוא פתרון חלופי לבעיית ההבטחה של משגב עם. בתמימותנו חשבנו שהצבא ימלא אחר החלטות האספה, אבל יומיים לאחר מכן הופיעו בקיבוץ ראשוני החיילים, ואחרי יומיים נוספים החל פינוי המוצבים בדרום לבנון. עכשיו הטנק יורה, מנסים לעשות את התהלוכה לכיוון הלדייסה. הם פצצו את הציר גם מכיוון המוצב, הציר שלנו שהיה, הם פצצו את הציר ומנעו, יש שם עוד רכבים שעומדים על הציר, הם פשוט עזבו את הרכבים ועברו ברגל לכיוון רבת הלטין. קולות הקרב הלכו והתקרבו אל הגדר. צבא דרום לבנון התפורר במהירות, והשמועות על מטחי קטיושות העומדים לנחות עלינו שלחו את כולם לתפוס מחסה מיידי. כל דרום לבנון שלהם. אתם יודעים שאני פצפיסט. אני ראיתי את זה, היום איך הם כובשים את זה. זה בדיוק הסיבה שלא יהיה קטיושות. המון קטיושות, המון קטיושות. ואני אומר שלא תהיה אחת. קטיושה אחת לא תהיה. או שיהיה המון או שלא יהיה כלום. רוני הפסיד בהתערבות. קטיושות אומנם לא היו, אבל המון בומים זעזעו את משגב עם אותו הלילה וגם ביום למחרת. תבואו לסבירות. נאמר לו את זה. אי אפשר לחיות ככה. בוא תחכה פה לאבא, נוי תחכה פה לאבא. נו יאללה בואי. ישר הביתה. מעיין? איזה מוצב זה שם? ברקע אנחנו שומעים בומים. איפה הפתיתים? בוא נראה. שם ליד הבית התחילה יש עוד פעם. הנה הם נכנסים נראה לי. הם נראה עוד פעם. בטח. יסורים. הנה, מלחמה. צה"ל קיבל הודעה להשמיד את כל הציוד שהם יכולים להשתמש נגדנו. ובגלל זה אנחנו, כעיקרון אסור לנו עכשיו לצאת מהבית. למה? כי יש מצב כוננות שהחיזבאללה יכולים להפגיז אותנו. כנראה יש להם הרוגים. אם הם 3 קילומטר ממנו והם רוצים עוד להגיע לאודייסה, אז כאילו הם גם יכולים להגיע אלינו בלי בעיה. כן, הם שאמרו שהם בכלל לא יגיעו, שהם רוצים שלום. ובינתיים זה לא מה שקורה, הם... אנחנו קופצים מכל בום שיש כי זה כל כך קרוב אלינו. יאללה, מהר הביתה, רציק, כל אחד לכיוון שלו.
מה פיקצ'ו, מה? די. די. ממה את מפחדת, מאמי? מפחדת מהבומים? כן. למה? כן. הם כל הזמן באים לפה. כן, הבומים? הם עושים לך רעש גדול? נו, ואז איפה אנחנו לוקחים אותך לישון כשיש רעש כזה? למיטה שלו, ושאני למיטה שלנו, נכון. אתה לא נשאר לבד. עם מי אני נשאר? אתה תמיד גם כן, אתה מצטרף גם כן, אתה על המיטה שלנו. ואז אתם זורקים אותי מהמיטה. אבא, תכיני חלב, כמה פעמים אני צריך להגיד לך? הרוב זה שלנו. הרוב זה שלנו נותן חיפוי על הנסיגה. זה הצפוי שהם ינסו לזנב בנו כדי להראות שהם ניצחו. ככה זה נשמע, ככה זה גם נראה, צה"ל יוצא ללבנון. כך נראו אמש, חיילי צה"ל יצאו מבינג' ביי. אני לא יכול להגיד שאני לא שמח ושטוב לי שהם יוצאים ושלא נשמע כל בוקר בחדשות 2 חיילים, 3 חיילים, משאית עלתה, מטען, אבל זה מפחיד אותי. זה משאיר אותי אין, כל פעם שאני מתקרב לאזור השער אני יודע ש20 מטר מצד ימין שלי יכול לשבת שם מישהו, להסתכל עליי ולהחליט מתי הוא יורה בי. אז אני לא יכול לבוא ולהגיד שאני נגד נסיגה ושהמשיכו להרג חיילים בגלל שזה התפקיד שלהם. להיות בלבנון ולהרג. אבל נשבר לי כבר שכל פעם אני שומע את זה מחדש. תראו כמה חיילים נהרגו בשביל לשמור עליכם, תראו כמה חיילים נהרגו בשביל לשמור עליכם. אני יכול באותה מטבע להשיב להם שהאח שלי נהרג בשביל שהם יוכלו לשחות בכנרת. זה התשובות, כל אחד מתחיל לבדוק מי נהרג לו בשביל ומה הייתה המטרה. אז אנחנו נמצאים במצב מלחמה. אני בוויכוח לא קל עם אשתי, שאומרת, תנו לי ללכת עם הילדים. וכשזה יירגע, אני אחזור. בכל פעם שקורה משהו, אני עוד הולך לעזור, אם זה במקלטים, ואם זה בעבודה, ואם זה בכוננות ובאולפן וכו', ואז אני משאיר אותה לבד עם הילדים. אז היא אומרת, אם אתה תשאיר אותי עוד פעם ככה עם הילדים, אז כשאתה תבוא אני לא אהיה פה עם הילדים בכלל, לא אני ולא הילדים. נהיה פה חומה גדולה שאתה הולך לעזור לאחרים, ופה אין מי שיהיה. אז, אבל אני מניח שאנחנו נעבור את זה. דחינה חלבי או שוקו? שוקו? אני מקווה שכל רואי השחורות מבינינו, שגם אני נמנה עליהם, יתבדו. ונחזור לחיי השגרה המשעממים האלה של לשחק עם הילדים ולהאכיל אותם ולספר להם סיפור בלילה. אבל זה בצחוק, זה החלק הכי כיף אני חושב. במאי 2000, סוף רצועת הביטחון. צה"ל נסוג מכל המצבים, מכל הנקודות, מכל מה שהם יכולים לטעון שיש להם איזה חזקה עליו. זה אומר שאנחנו בחזית, ואין אף אחד לפנינו. אבל היינו כבר ככה כל הזמן. לא. לא במצב כזה. לא במצב שאין גדר, אין עולש, אין כלום. צ'וקון! דוד לוי, מה אתה אומר? זה העיניים שלך אדומות. אני שואל אם אפשר לנסוע לעבודה. כן. זהו, נגמר הסיפור? לא. מה זאת אומרת, יש כוננות? מה קורה? הילדים שלי יכולים לנסוע לטיול? אלוהים מחליט על המצב פה. בוולנסיה. אבל זה מה יש. ביי. עוד פעם מנתח את זה ומנתח את זה ומנתח את זה ולא מצליח להבין את המהלכים.
טוב, נקבל את טוב, זהו. יאללה. זה הדבר היחידי שנשאר לנו לעשות בכבוד. אמרתי לחברים שלי בארצות הברית, אני אוטוטו גומרים את הסיפור הזה ואני בא עושים שבוע כיף. יופי, אנחנו מתכוננים, מתי זה יהיה? אוטוטו, תוך 50, 60, 70 שנה. אבל יהיה טוב. לא רואים אנשים. לא רואה שם חיזבאללה. הירק רדפאים. מה קורה? אלחמדולילה, מה אני נגיד? וואלה על הכיף. למה על הכיף? מה? תראה, יום הילד, יום שבועות. אני חושב שהקיבוץ עלה על גל טוב. חברים שאני אוהב. מה רע לי? ילדים שאני אוהב. המקום שאני אוהב. אני כבר לא חושב לסרט. למה לא? תם הטקס. תם הטקס. מה זאת אומרת תם הטקס? הספיק לנו. עברנו תקופה לא קלה, יחד עם כולם, בסך הכל. אנחנו לא מרגישים בטוח, לא מרגישים שמישהו יכול להבטיח לנו שיהיה פה בטוח. והחלטנו ללכת. פשוט. תראה, יש חששות, ברור שיש חששות. אבל היום אנחנו יודעים לסגור את הדלת בלילה, ואולי הנשק לידינו, אבל... אני גדלתי במשגב לפני הנסיגה, גדלתי במשגב אחרי המלחמה, ועברנו את התקפת מחבלים, ועברנו קטיושות, ועברנו פגזים. זה חלק מהחיים, זה בחרתי לחיות פה, אני לא יודע, בחרתי לחיות פה. עוד לא בסוף, אבל לקראת הסוף רוצים לאחל חג שמח לכולם, רק טוב, הרבה בריאות, וניפגש בשנה הבאה עם יותר חברים, אינשאללה, יותר ילדים, והרבה הרבה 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 חיים. זה לא פשוט לעזוב מקום של 20 שנה, מקום של בית. לא פשוט בכלל. לעזוב בית זה תמיד תהליך קשה, ואצל הקיבוצניקים זה קשה פי כמה. כי מלבד העצב הטבעי מצטרפים לעזיבה גם רגשות אשם, ותחושה מסוימת של בגידה בחבר'ה הנשארים. אהלן, יחי ביבי! אנחנו לא עוברים לאיזה בניין דירות בעיר, שזה מעבר דרסטי, אבל אין נוף כזה, ואין אוויר כזה. ואין משגב אין בשום מקום. אני לא אכנס עכשיו לנוסטלגיה, למרות שזה טוב שבאת לזה. הופך את זה לפחות טכני. ויש שקט. זה עניין של זמן. בינתיים את כל האמת לא אומרים. כל טיוח, טייחים כולם. לא מספיק מקבלים מכות, רוצים עוד. זהו, עצוב. זה מה שיש. נראה לי אוטו גלידה, לא? תראה. אנחנו היום יושבים בשטח שאנחנו מגדירים אותו שטח ישראל. ואם יבוא חיזבאללה לפה? זה שטח לבנון פה, מותר לו כעיקרון לבוא לפה. אין... כרגע אין גדר. נכון, להיום, ל1 לספטמבר,
אין גדר. אבל אין ספק שהשקט הזה של ה-12 שבועות האחרונים גם משרה איזשהו משהו על, לא שאננות, אבל אנחנו רואים את הפעילות שלהם. יש פה עדיין גלים ויש פה שלטים, ואתה רואה שהם בעיצומם של הבחירות שם, הם עסוקים בעצמם. וכל עוד שהם עסוקים בעצמם, זה אומר שאין להם זמן להתעסק איתנו, וזה טוב לנו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. אמן. אמן. שבת שלום. שהשקט הזה יימשך. אמן. עוד הרבה. אני זוכר את האנשים הלחוצים. גם אני. את האי-ודאות שלהם. נכון, היום חודשיים, וואלה, שקט מוחלט. עד הבום הבא. כרגע המצב נגמר, וזה יגיע היום שזה יהיה פנינת הגליל ואולי גם פנינת הארץ. זה לא היה פעם פנינה של שום דבר. למה לא? ככה. מקום לא משהו, בתכלס. מאוד יפה פה, מאוד טוב פה, אבל מה יסוד? הוא לא בנוי להיות כפנינה. זמת עכשיו. טוב, נדבר. נדבר על זה בעוד 10 שנים. פחות מ10 שנים, אני מתערבת איתך. אבל אבא, לך יש פה היסטוריה. לך אין? אתה, את המקום פה, אני לא יודע אם אתה אוהב, אבל לפחות אהבת את מה שהוא היה. אני לא אוהב את מה שהוא נהיה. עכשיו זה קיבוץ, זה לא קיבוץ בכלל. לא פחות טוב ממה שהיה קודם. נכון שזה היה אווירה אחרת, נכון שזה היה חיים אחרים, אולי יותר קשים, אולי פחות קשים. וההיסטוריה שלך זה אני. אמא, בחלק הגדול באילת ילד. ואני מאמין בסוציאליזם. וקשה להגשים את זה פה. אתה יודע שהסוציאליזם היה נכון כצו שעה לתקופה של קום המדינה. זה מאוד מאוד איטי, גם באידיאולוגיה וגם בדרך היישום של זה. נו. היום? היום מה? כולם מאורגנים? זאת השיטה, זאת הטעות בשיטה. שאנשים חושבים שהצלחה היא הצלחה כלכלית. אתה תגיע למסקנה דומה שתגיע לגילנו. אני מקווה שלא. בן הצעיר אולי עוד ילמד את עובדות החיים, אך ככל שנוקפים הימים והשקט מאחורי הגדר נשמר, צצים ועולים הדי הוויכוח הישן בנושא ההפרטה. רוני ושקד, שהתנגדו בחריפות לתהליך השינוי בקיבוץ משגב עם, עדיין דבקים ברוח החלוצית. דוגרי, כל פעם שהייתי מגיע לבית הקברות, לא חשוב מאיזה סיבה, הייתי אומר, וואלה, אני יודע בדיוק איפה הקבר שלי יהיה. מקסימום תהיה עוד שורה. אולי בשורה הבאה, אולי יספיק השורה הזאת גם בשבילי. זה מה שתמיד אמרתי. ידעתי שמקומי פה, בחברים שלי פה, ופתאום זה השתנה לי מול העיניים. אנשים דואגים רק לעצמם, וכשארגנתי פה הפגנה ואף אחד לא בא ועשו לי טובה, ופה, ו20 אנשים מתוך 100 חברים, הילדים באו יותר מהמבוגרים, ושזה אחד המאפיינים הגדולים פה. אני צריכה ממך טובה. קיבוץ זה גן עדן, אני אקרא לזה גן עדן. צריך לרצות שהוא יישאר כזה ולא להרוס אותו. ואני חושב שפה הרסו. אך כמו בנושא הנסיגה, הקרב הזה אבוד מראש. קיבוץ משגב עם לא יחזור להיות מה שהיה. רוני ומשפחתו מחליטים לעזוב אותנו ולעבור לקיבוץ ברעם, המעוז האחרון של הסוציאליזם. אנחנו נבוא לבקר, מה אתה חושב שאנחנו זורקים הכל לפח? חיים שלמים, רמי, בחייך. אנחנו לוקחים איתנו. את הפח אנחנו לוקחים איתנו. בקיצר, תבואו לבקר. חודש אחרי שרוני ושקד עזבו אותנו לטובת ברעם, הגיעו אלינו רותי ושוקה. אני חושב שזה יגדל כבר, אבל זה נראה יופי. עזבו בית בטוח בקבוצת שילר שבמרכז הארץ, ובאו לחיות איתנו על הגבול, לתמוך, לעזור, פשוט להיות כאן. מסתבר שבכל זאת יש עוד חלוצים במדינה. היו לנו מבקרים פה משילר, אז מה הם אמרו? מה אתם מקטרים? תראו איזה נוף יש לכם, במקום הכי יפה בעולם. בארץ, לא בעולם. באמת יפה פה. רואים גם את החרמון. מה? רואים פה את הכל. כשתהיה את הנסיגה מהגולן אנחנו אולי נוכל לראות אותה. את כבר יודעת מה יש למטה פה? מה זה היישובים פה למטה?
נו, איפה את זוכרת את החיים? לא, מנרה. מנרה זה שם מצד ימין. כן. ואיפה עפולה? מטולה. אבא תמיד מתבלבל בין עפולה למטולה. איפה מטולה? מטולה שם? לא, לא. תסתכלי טוב, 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 טוב. שם. הנה, מטולה שם, את רואה? וכאן זה גם הגבול, נכון אבא? מאחורי הבית שלנו, הגבול, הנה. את רואה, שם זה כבר לבנון. יכול להיות קטיושה. ורואים את הגדר, ראינו איך שעובדים על הגדר שם, מכינים את הגדר החדשה? כן, את הגדר. לא יהיה פה קטיושות, יהיה פה שקט. כן? נכון? חלפו 8 חודשים מאז הנסיגה. הגדר עדיין לא גמורה, אבל השקט נשמר. פתאום אפשר לשמוע ציוץ של ציפורים בחצר הקיבוץ. החיילים הפכו לחלק מהנוף המקומי. שומרים עלינו, מבלים איתנו. אולי אפשר להציע להם להיקלט. לא יזיקו לנו עוד 20-30 צעירים במשגב עם. ערב טוב, חג שמח ומזל טוב לכל בית משגב עם. התכנסנו הערב לחוג את חג המשק 55 שנה. אנחנו שמחים לארח את החיילים, הצנחנים, אשר שומרים עלינו יומם. כמה ימים אחרי חג המשק הודיע לנו אהוד שהוא מתפטר והולך לבחירות. בבת אחת חזרו המתח וסימני השאלה. מה יקרה אם הוא יפסיד? ואם שרון ייבחר, מה יהיה עלינו? בושה וחרפה. אייל ינאי אמר לי שהוא מצביע ברק. הוא אמר לי, אני אגיד לך גם למה. מה אני ילדנו? הוא זוכר את אריק שרון ממלחמת לבנון. רגע, למה הוציא את החבר'ה מלבנון? למה? בגלל 4 אמהות, בגלל לחץ חברתי, לא בגלל שהיה צריך להוציא. לא, בגלל שאנחנו לא צריכים להיות שם. למה לא צריך להיות שם? לא צריכים להיות שם, זה לא מדינה שלנו, זה לא גבול שלנו, אנחנו לא צריכים להיות שם. אנחנו הגענו על מדינת ישראל משם. גם תגן מהגבול. מה יקרה בעוד שבועיים יהיה לך פה פיגוע? מה תגידי? כשיהיה פיגוע נגן עלינו מפה. מה, פתאום אתה פוחד? אני לא פוחד, אני חי פה 20 שנה, אני פוחד. תראה, הבן שלי מתגייס. אם היום ברק יגיד לכנס ללבנון, הוא ייכנס. כל ראש ממשלה שיהיה. אבל אני אומרת, טוב שיצאו מלבנון, אנחנו נילחם מהגבול שלנו. כושר העמידה של עם ישראל שואף לאפס. אין לנו מדינה אחרת. זאת המדינה שלנו, והראש הממשלה הטוב ביותר שיכול להיות למדינת ישראל זה אהוד ברק. אם היו לי 10, הייתי נותן לו 10 קולות. צעד הכי חכם שהוא עשה. שהוציא אותנו מלבנון, את הבנים מלבנון. כדי שהוא לא יגיע ללבנון. מי ראש הממשלה שלנו? אהוד? הצבעתי לברק. בלי בושה. ואני מאוד מקווה שמה שקורה שם באזור, בכנסת הזאת בירושלים, לא יביא את החיזבאללה אליי הביתה יותר קרוב. היום הייתי בראש פינה, שמעתי מסוקים באוויר, אז הסתכלתי, הרמתי את הראש. לחפש אותם. שפעם כבר זה היה רגיל, אתה יודע, כל בוקר אחר הצהריים עומד לי למעלה מעל הראש איזה מסוק, לא זז, מחכה שיקרה משהו, אבל כבר מזמן זה לא קרה. המסוק של האום שעושה את הסיור באזור 11 וחצי כזה, עושה סיבוב ככה, עושה סתם רעש. וזהו. אז הכל בסדר. טפו טפו, חוץ מזה שאין גשם. ביי. בעצם, אולי דוד צודק והכל בסדר. מה רע? בינתיים יש שקט על הגדר, ואוטוטו יגמרו גם את הכביש העוקף. יש כרם חדש, והשמועות מספרות על שכונה קהילתית שיבנו כאן בקרוב. בסוף עוד ירד גשם. בטוח שירד.